יש משהו שאנשים לא מבינים. זה לא שאכפת לחילונים שדוד זיני לא לוחץ יד. זה לא הסיפור של הלחיצת יד. ואני שומע אנשים דתיים אומרים, הרי לחילוני אין הלכה שחייבים ללחוץ יד. לנו יש הלכה שלנו אסור, אבל לחילוני אין הלכה. אז מה אכפת לו? אז יש פה משהו שלא מבינים. כי גם לחילוני יש מצוות. ומצווה אחת שלו זה לחיצת יד. מה זאת אומרת מצווה זה לחיצת יד? שוויון, המקום של האישה בחברה, חופש. וכשחילונים רואים את דוד זיני לא לוחץ יד לאישה, הם אומרים, החופש שלנו מתכווץ. המקום, הליברל. עכשיו, אתה מצרף את זה למהפכה, להפיכה המשטרית, ולימין מלא מלא, ובית משפט עליון. כל הדברים האלה נותן את התחושה שהמרחב שלי מתכווץ. אבל יש גם משהו שחילונים לא מבינים. הם חושבים, מה אכפת לחיצת יד? מה הביג דיל? שילחץ יד? מה זה הסיפור? מה זה הסיפור לחיצת יד? הם לא מבינים, אבל יש פה משהו. לדוד זיני לא אכפת ללחוץ יד. אבל הוא מרגיש שהמסורת שלו נקטעת. הוא מרגיש שהמשפחתיות שלו מתערערת. לחיצת יד, ללחוץ ניוד, זה קצה קרחון של היחס למעמד המשפחה בחברה. וחברה דתית זה נושא מאוד מרכזי. אם נבין את זה שהחילוני והדתי לא מתווכחים על לחיצת יד, הם מתווכחים על חופש ועל משפחה. זה כבר שיחה רצינית. בואו נעשה את השיחה הזאת.